כל כך הרבה נשים מגיעות אליי שיש להן בעיות בזוגיות, בעיות בתקשורת, ריבים, פיצוצים, והן מגיעות נואשות ולא יודעות מה לעשות. כי בן הזוג שלהן הוא לא משתף פעולה, הוא לא רוצה, הוא לא מאמין בייעוד זוגי. ובכל פעם שהן העלו את הנושא הזה, זה רק הוביל לפיצוץ נוסף וריב גדול יותר וכעסים גדולים יותר. והן לא רוצות, הן לא רוצות לשבור את הכלים, הן לא רוצות לזרוק הכל לפח, הן לא רוצות להתגרש. כי יש שם אהבה מאוד מאוד גדולה, והרבה פעמים יש גם ילדים בתמונה. ומצד שני, את יודעת בפנים שמשהו חייב להשתנות. כי אם לא יהיה שינוי, אז זה לא יחזיק. זה הרי לא יכול להימשך ככה. ואז הן מגיעות אליי. כי לאורך השנים גיליתי משהו מדהים. גיליתי שלא חייבים שניים לטנגו. מספיק שרק אחד יהיה זה שמוביל. גיליתי שזוגיות יכולה להינצל גם אם רק צד אחד מוכן להירתם למשימה. והרבה אנשים לא מבינים את זה. אבל לאישה יש כוח אדיר במערכת היחסים. לאישה יש כוח שיכול להזיז זרים. כוח שיכול להשפיע ולשנות גם את הגבר הכי קשה לפיצוח. כי הגבר במערכת היחסים, הגבר הוא רק המראה עם חץ חזרה אלינו. הוא ההשתקפות שלנו. וזה מדהים לראות פעם אחרי פעם שנשים שמגיעות אליי לתהליך והן עוברות שינוי, פתאום מספרות לי שגם הבעל שלהם השתנה, ושבכלל כל האנרגיה בבית השתנתה, ושפתאום יש להם שפה משותפת וקרבה ואנרגיה טובה, והילדים שמחים, וההרגשה חזרה להיות כמו אז, בהתחלה, כשרק הכירו. וזה המסר שלי אלייך. אם גם את נמצאת במקום הזה עכשיו, השינוי שאת מחפשת ושאת כל כך נואשת אליו יכול להגיע ממך. צריך להגיע ממך. מהשינוי שלך, ודרכך להשתקף אליו ולכל הבית. היי, אני סיגי סלע, מפתחת שיטת האישה שמשנה את העולם. ואני רוצה להזמין אותך להיות האישה הזאת שמשנה את העולם הפרטי שלך. לאורך השנים האחרונות, אחרי משבר אישי שלי, אחרי שלמדתי פסיכולוגיה, NLP, גישור וייעוד זוגי, ועזרתי למאות זוגות שהיו במשבר כמעט על סף גירושים, לחזור להיות משפחה מאושרת, עם זוגיות מאושרת. אני רוצה להזמין גם אותך לצאת למסע הזה. אם את מחפשת משהו אחר, שיכלול שינוי עמוק שלך מבפנים, שישפיע על כל עולמך החוצה, תלחצי כאן למטה על הכפתור, ואני מבטיחה בכל ליבי שאזור גם לך לעשות את זה. שלך, סיגי סלע.